זה לא מגיע פה, זה מי את אבל אני יכול להגיד שאני מאז שאני שר אוצר, אין אוניברסיטה שביקרתי בה יותר פעמים מאשר אוניברסיטת חיפה, ואין עיר מהערים הגדולות בישראל שהקדשתי לסיור כל כך מקיף כמו אז עלו והצניחו, אני מאוד שמח שבסוף לא הייתה פגיעה משמעותית בשריפה בחיפה ולא באוניברסיטה, זה בהרבה מאמצים ואולי גם קצת מזל. אני נורא שמח, כי אם היה שהייתה מגיעה לשכונות בחיפה או בכלל, שזה כבר היה משהו בסדר גודל אחר לחלוטין. צריך לדאוג ובעתיד גם לראות כיבוי אש, אלא חגורות הפרדה רציניות יותר. זה צריך להיות אחת המסקנות. אני מספק, דיברתי על זה עם ראש העיר עוד תוך כדי השריפה, ושנינו הסכמנו על זה שאם הייתה רצועה של 30 מטר מסביב לאוניברסיטה, לזה זה לא פוגע ביער, ובנופס חוצים 30 מטר ונכנסים לקו העצים, אבל זה היה מאפשר לעשות קו הגנה שקשה מאוד לפרוץ אותו, וגם אם משהו פורץ אותו אפשר לתת בניין. זה חיוני, זה חיי אדם.